אתם עומדים להאזין לשיחה אמיתית שהוקלטה מתחת לקו העוני. שלום לך, מדברת אראלה מכוח אדם. זאת כן, מדברת. התקשרתי לבשר לך שאת עכשיו יורדת מתחת לקו העוני. אנחנו מפטרים אותך. לא מאמינה. כן. תראי, זה לא שהרווחת אצלנו משכורת מינימום, אבל עכשיו את מפוטרת. אני תמיד הייתי רק כמעט. בסוף מגיעים לזה, כן. שתדעי איך זה כל כך הרבה שנים. וואו, אין לי אוויר. בכל חודש מקבלים עשרות ישראלים עניים שיחת טלפון מאראלה, המבשרת להם שגם הם ירדו מתחת לקו העוני.